בשלישי הבא מתחילים לחייך כבר בשבע וחצי באולפן ליגת האלופות וממשיכים ערב שמח עם פפ, הגברת הזקנה, השדים האדומים ואלופת אירופה וברביעי הבא עושים שמח עם הכוכבים של פריז מול הכוכב האדום מבלגרד ועם שני משחקים גדולים שישירו לכם חיוך ענק על הפנים ועם כל השערים מכל המגרשים בערוץ הקיבוץ תשמחו עלינו ליגת האלופות, שלישי ורביעי הבאים שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל.